תודה רבה, ושתהיה לכם שם שנה טובה. תודה לכתב הבריאות שלך. תודה רבה. הערב בחדשות 20, שיא ההדבקות נשבר, ישראל עקפה את ארצות הברית במספר הנדבקים לנפש. מחר קבינט הקורונה צפוי להחליט על החמרות בסגר. המגזר הפריבילגי, מפגיני בלפור, מפגינים ללא שום הגבלות, המשטרה לא אוכפת את החוק, כי מנדלבליט לא מאשר את תקנות החוק. צה"ל נאבק בקורונה במסורבלות מטרידה, רק עכשיו אושרה הקמת יחידת אלה לחקירות אפידמיולוגיות, וגם צום גדליה היום, על מה הצום ומה אפשר ללמוד ממנו להיום. חדשות 20, מתחילים. ערב טוב, פותחים כמובן בענייני קורונה, ישיבת ממשלה סיימה את ישיבתה לא מזמן, מחר קבינט קורונה צפוי להחליט על החמרות נוספות. שלום להלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי. קודם כל על הישיבה של קבינט הקורונה מחר, למה מחליטים על החמרות ומה נראה שצפוי שיהיה? אז כן, כמו שמנכ״ל משרד הבריאות הגדיר את זה, אנחנו נמצאים במצב חירום לאומי. פרויקטור הקורונה בתחזית קודרת צופה שבין שבועיים לחודש מספר החולים במדינת ישראל יוכפל. אנחנו היום עומדים על 51,000 חולים מאומתים. מדובר על תחזית מאוד מאוד קשה. שוחחנו היום עם מספר בכירים במשרד הבריאות שאומרים את הדברים הבאים. תוך שבוע אנחנו נהדק את הסגר לסגר אמיתי, כפי שהיה במרץ ואפריל. לקרוא למה שיש עכשיו סגר זה פשוט בדיחה. קשה לנו להאמין שהסגר ייגמר לאחר שמחת תורה. במילים אחרות, הציבור הישראלי נקרא לאורך רוח. כנראה שהסגר, סגר מהודק יותר, הולך ללוות אותנו בשבועות הבאים. כשבתי החולים בעצם אומרים, אנחנו לא יכולים לפתוח עוד מחלקות קורונה. זה לא משהו שכרגע נמצא בכלל על הפרק. למשל היום במרכז הרפואי גליל סגרו מחלקה פנימית ובמקומה הסבו אותה למחלקת קורונה. מנכ״ל משרד הבריאות מנסה ללכת למהלך של החזרת רופאים שיצאו לפנסיה כדי שיחזרו לעבוד, לא במחלקות קורונה, אבל ייתנו את עזרתם במחלקות מסביב. בהרבה בתי חולים מפסיקים לעשות ניתוחים שאינם מצילים חיים. אנחנו בהחלט נמצאים על הקו האדום, ממש נוגעים בו, של אי ספיקה בבתי החולים, ועל כן מחר בשעה 12 מתכנס קבינט הקורונה, וצפוי שם להחליט על כך שלאחר יום כיפור אנחנו נלך לסגר מהודק יותר, וכן להחלטות הרבה יותר משמעותיות ממה שהיה עד כה. בינתיים אנחנו רואים תמונות אתמול מבלפור, ושם אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל פשוט הכחשת קורונה גורפת, גם אם אנשים שם אחד-אחד לא מכחיש קורונה, הרי שההתנהלות שם של אלפי אנשים ביחד בצפיפות, לא, פשוט עולם אחר, פלנטה אחרת, לא קשור לשום דבר ששאר הציבור מקפיד עליו. כן, לצערנו הדבר הזה היה בעצם לאורך כל החג. ראינו גם הפגנות לכאורה בחופי הים, וגם כמובן את ההפגנות השבועיות בבלפור, שאנשים פשוט לא נקראו לסולידריות ציבורית. עשו מה שהם רצו, היו בדבוקות, וכן גם על האלימות שהם הפנו כלפי משטרת ישראל, שתכף אנחנו נצפה בה לצערי. אני רק אגיד על זה מילה לפני שנראה את הסרטון, שעל כן היום בוועדת השרים בממשלה התרעמו וזעמו גם על היועץ המשפטי לממשלה וגם על המשנה שלו, למה אתה לא אוסר את אותם הפגנות, או לכל הפחות לא מאפשר לשוטרים להטיל כנסות על מי שנמצא בניגוד להנחיות, מי שלא נשמר בשני מטר, מי שלא מקיים את אותם אסופות של 20 איש כפי שדרשו שיעשה. ועל כן הוא אומר, מבחינתנו ואותו גם בני גנץ מחזק שר הביטחון, ההפגנות הן ערך עליון. המשנה שלו מעט חולק ואומר שככל הנראה אנחנו כן נעשה איזשהו מתווה יותר מהודק להפגנות. פשוט לא יאומן שבמדינת ישראל לתפילות יש קדושה מסוימת, לביקור חולים יש קדושה מסוימת, אבל להפגנות זה הדבר הקדוש ביותר, נעלה מכל במדינת ישראל, זה די מדהים. בואו נראה את התמונות שראינו אתמול בעצם מההפגנות בבלפור, כולל אלימות שהייתה כנגד השוטרים. אלימות, קריאות גזעניות, נעמות כלפי שוטר שחום אור, אלימות פיזית וגם מילולית, תנועות מגונות, דברים בהחלט חמורים, גם שוטר שריססו לעברו גז פלפל, תמונות עצובות בהחלט, בואו נצפה. אתם
אנחנו שומעים? אנחנו שומעים נעמות כלפי שוטר אתיופי שעדף מפגין שהפעיל אלימות פיזית ומילולית כלפי שוטרים. האירוע הזה הוא חמור מאוד בעיניי. יתרה מכך, אנחנו גם ראינו שם תנועות מגונות, ניסיון התחת שלט בשוטרים. ואת התמונות האלה אנחנו רואים כשבעצם רובנו עברנו את החג, כשאנחנו שומרים על מרחק, כשאנחנו לא מבקרים סבא וסבתא, כשאנחנו באמת משתדלים לעצור את שרשרת ההדבקה. וחשוב להגיד שהיום לראשונה במשרד הבריאות מאשרים שהם הצליחו להתחקות לאחר הדבקות שקרו בזמן ההפגנות בתוך מתחם בלפור. מצטרף אלינו סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר משטרת ישראל, שלום וערב טוב. התמונות האלה של תקיפות שוטרים, אני מבינה שהייתה גם מפגינה שריססה שוטר בגז? נכון, הייתה גם מפגינה כזו שריססה ונעצרה. אנחנו מכירים את זה מהפגנות קודמות, אין מה לעשות, השוטרים מוצבים בחזית, וכאלה שמוצבים בחזית הם סופגים גם, הם סופגים גם את הכעסים, את המרמור, את החוסר ודאות של הציבור. אנחנו יודעים לספוג את זה, יודעים להכיל את זה, אבל אני גם אומר, בואו לא נעבור את הגבול. בואו לא נעבור את הגבול ונפנה את כל הכעסים כלפי השוטרים שנמצאים שם, גם כדי להגן על המפגינים שנמצאים שם, לאפשר להם את זכות המחאה. אלה לא אנשים שכלפיהם אנחנו צריכים להפנות את הכעס. ובסופו של דבר אני אומר, אנחנו עם אחד, אנחנו חברה אחת, אנחנו משטרה אחת. אם אנחנו נמשיך בצורה הזו, אנחנו בסוף נעמיק שסעים למקום שיהיה קשה מאוד לשקם לאחר מכן. כן, אני מבינה שכרגע, למרות שיש הנחיות של משרד הבריאות, של הממשלה, שגם הפגנות יהיו להם כללים, כללי קורונה מה שנקרא, שנמצאים בקפסולות, ששומרים על מרווחים וכולי, המשטרה טכנית לא יכולה לאכוף את ההנחיות, לא יכולה לתת דוח למי שנמצא בהפגנה שלא על פי ההנחיות. למה? תראי, המשטרה בסופו של דבר ולפני הכל היא גוף ביצועי מבצעי. כשאנחנו מקבלים משימה, אנחנו יודעים לבצע אותה ועל הצד הטוב ביותר. בהיבטים של קורונה אז נקבעו תקנות, חלק מהתקנות גם הוגדרו כעבירות מופללות שלקבוע לצידן כנס או כל סנקציה אחרת, ואז אנחנו יודעים לאכוף אותם ולבצע אותם, כמו אי עטיית מסכה או יציאה מהבית שלא מהמטרות שנמנו בסגר האחרון. הנושא של ההפגנות, המתווה הזה של הקפסולות, נולד מהבנה של משרד הבריאות שגם בהפגנה, כמו בכל התקהלות אחרת, קיימת סכנה של הדבקה, ולכן גובש מתווה שבעצם נועד לסייע למפגינים לקיים את המחאה תוך שמירה על בריאותם, וזה אומר לעשות את זה בקבוצות של 20 איש, במרחק של 2 מטרים מאחד מהשני. אז המשטרה הכינה את האפשרות עבור המפגינים, כולל גדרות, לעמוד במרווחים, נכון? בסוג של קפסולות. נכון, כי גם כשאין את סנקציית האכיפה, אנחנו יודעים לעשות את זה בכלים אחרים. רגע, אבל למה אין סנקציית אכיפה? כי סנקציית האכיפה לא הוגדרה בתקנות. זה לא משהו שאנחנו קובעים אותו. ברגע שאנחנו כפופים לחוק ולהנחיות היועץ המשפטי לממשלה, כשנקבעת עבירה שהיא עבירה מופללת, עם סנקציה לצידה, אנחנו יודעים לבצע את זה. גם אתמול בהפגנה, לדוגמה, אי עטיית מסכה, נרשמו כ-150 דוחות לאנשים שלא עטו מסכה על הפה והאף. ועוד הפעם, אנחנו לא עושים את זה מתוך כוונה להזיק למפגין כזה או אחר, ברור, אלא כדי לשמור על הבריאות לא שלו זה ושל ברור, האחרים. זה ברור, והם לא מורמים מעם, ואם הם היו בשוק והיו בלי מסכה, או היו במקום אחר שיש להטות מסכה, אז הם היו מקבלים כנס. אז מה שאתה אומר לי עכשיו, זה שבעצם במשרד הממשלה לא הגדיר התקנות שיאפשרו לכם לתת דוחות, ואנחנו אומרים, זה בעצם החלטה של מנדלבליט שהורה למשרד הבריאות שלא לא לעשות את התקנות האלה באופן כזה שיהיה אפשר לאכוף אותם. הדבר דומה לכך שתגדיר שלצורך העניין אסור לחצות באדום, אבל מי שעובר באדום אתה לא יכול לתת לו דוח, נכון? משהו דומה, אבל כן. ואני אומר, גם אם היה דבר כזה, היינו יודעים לעשות זה בדרך אחרת, אבל חשוב באמת, אני חושב ש הדבר המרכזי פה הוא באמת האחריות האישית של כל אחד, וראינו את זה בימי החג. אני חושב שראינו את העם כולו מתלכד במאמץ מיוחד
סביב הערכים האלה של חיי אדם וקדושת החיים, ושמרו באדיקות על ההנחיות, וכל אחד, כמה שזה לא היה נעים, חגג את החג בביתו שלו. כן. ללא המשפחה, ללא החברים. בסך הכל הייתה באמת היענות. הייתה היענות מאוד גדולה, נכון, ואולי זה מראה שכן יש אמון של הציבור בהנחיות, ובאמת באיזו התגייסות של הציבור כדי למנוע את התפשפות המגפה. לסיום אני רוצה לשאול אותך, איך אתם מתמודדים עם הפקקים שיוצרים אותם מחסומים שבודקים את מי נוסע לאן? אז תראי, החליט ממלא מקום המפכ"ל אתמול בערכת המצב שהמחסומים יישארו על כנם, אבל הם יעברו לבדיקה סלקטיבית ולא בדיקה של כל אחד ואחד. המטרה היא באמת להישאר, להראות בבולטות והנוכחות שלנו. יש לנו פה משימה כפולה. אנחנו מחד צריכים לאפשר את הפעילות של המשק. כן. מצד שני, אנחנו צריכים באמת לשמור על ההנחיות, ואנחנו במצב שאם לא נקיים, לא נקים את המחסומים, יגידו איפה המשטרה, ואם אנחנו שמים מחסומים, אז אומרים, אתם עוצרים את המדינה, כן. אבל אנחנו יודעים לעשות זה בצורה חכמה ומושכלת. סגן ניצב אסי אהרוני, תודה רבה שהיית איתנו. הלל, שני דברים נוספים, אחד בישיבת הממשלה היום, בין השאר החלטה על צמצום בשכר הבכירים במגזר הציבורי, חברי הכנסת, השרים מורידים משכרם, אבל לא השופטים. נכון, נכון. אז זאת החלטה שעדיין לא עברה, אבל זה בהחלט הכיוון הברור. הפחתה של 20% בשכר של חברי כנסת ושל שרים. שרי הליכוד, אמיר אוחנה, אמיר רגב ואופיר אקוניס, כעסו על כך שלא מקצצים לבחירי הרשות השופטת, שהם בסופו של דבר גם בחירים שנוסעים במשרות ציבוריות, ועל כן התנגדו לכך, על פי מה שאנחנו מבינים, שרי כחול לבן, שאמרו על שרים ועל חברי כנסת דרושה דוגמה אישית, כנראה שעל שופטים פחות. מעניין. עוד ענייני דוגמה אישית, נבדק חשד לפיו יועצי ראש הממשלה הפרו בידוד, שחזרו כן. מחוץ לארץ והיו צריכים להיות בבידוד נכון, עכשיו. נכון, אז בעצם יועץ התקשורת, טופז לוק של ראש הממשלה, לפני זמן קצר, מאשר את הדברים, אומר, היה בלבול בהנחיות, כל פעם שינו אותם. אגב, כל המשלחת לוושינגטון לפני כשעה קלה קיבלה את הבשורה שהם יכולים לצאת מהבידוד. בכל אופן, לוקח אחריות, אומר, אני מצר על כך שאנשים ניצלו את זה כדי להשתלח בראש הממשלה, אני אשלם את הכנס מכיסי. לגבי היועץ השני, הסיפור הוא קצת יותר מורכב, הוא כבר פעמיים ככל הנראה הפר בידוד, כאשר יצא לקנות מזון בסמוך לביתו. לגבי שמו, אני אבדוק ואני אחזיר לך את התשובה. ראובן עזר. ראובן עזר, מדובר על היועץ המדיני של ראש הממשלה. לגבי העניין הזה, באמת צריך לראות איך יגיב ראש הממשלה. כרגע אנחנו רק יכולים להגיד שהוא אמר עד כה שזה היה מדובר באנשים אחרים, לא התייחסו לזה, כאשר שמדובר ביועץ ראש הממשלה, כולם מתרעמים. כמובן. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. עכשיו להיערכות של צה"ל במלחמה בנגיף, אושרה הקמת יחידת אלה לחקירות אפידמיולוגיות. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, שלום לך. שלום שרה, ערב טוב. ערב טוב. כל הזמן חשבנו שיש לנו צבא שאם רק ניתן לו לפעול הוא מתנפל על זה, אבל מתברר שגם שם יש מסורבלות מסוימת ובירוקרטיה. לא יודע מה מסורבלות, אבל יש ביוקרטיה, כיוון שהצבא כפוף בסופו של דבר לדרג המדיני. ברגע שלא נותנים לו את כל הכלים, ברגע שלא נותנים לו את כל האפשרויות, אזי הפעולות מבוצעות ונערכות בהתאם. תשמעי, בכל עת ובכל שעה שציוו על החיילים לעשות זאת, אז פשוט מניידים חיילים, מעבירים אותם ממקום למקום, כמו למשל את כל אלו שהיו בהכשרות, העבירו אותם ללוות שוטרים באכיפת הסגר. ברגע שהחליטו על הקמת מפקדה, אז הצבא מאורגן פיקס מבחינת הקמת המפקדה. אבל כדי לבנות מפקדה או להקים אותה, דרושה לכך גם כן היכולת, דרוש לכך הזמן ודרוש לכך אמצעים. אז נכון שצה"ל קיבל מאות מיליונים, אבל הרבה מאוד מן הכסף הזה גם הלך לטובת המשך האימונים בכל המערך הסדיר של הצבא וגם של האימונים. סך הכל חצי שנה שהצבא די עמד מלכת בנושא כל הכשרת המילואים. ולכן אם נסכם את רק את היממה האחרונה, לפחות אנחנו רואים התקרבות, רואים לפחות עליית מדרגה של משרד הביטחון, של מערכת הביטחון, של פיקוד העורף, וזה, כמו שאמר בצורה נכונה, גם הקמת מפקדת אלה לטובת הכשרת חוקרים אפידמיולוגיים, כדי שיבדקו כמה שיותר את האזרחים ואת התושבים ברחבי הארץ, וזה חלק ממערך שלם שעליו מורה שר הביטחון גנץ ממש שעה לפני שהוא עולה לטיסה לארצות הברית,
כדי להנחות את מערך הרפואה של צה"ל להקמת בית חולים שדה שבו יהיו לפחות 200 מיטות כולל רופאים. במערכת הביטחון מסבירים לי הערב הזה שבעצם הרופאים שיהיו באותו בית חולים שדה יהיו רופאים של צה"ל, כלומר זה לא יוריד מהסדק של בתי החולים הציבוריים. נכון, והם אומרים שזה הרבה יותר יעיל מאשר להכניס פה ושם כמה רופאים וכמה אחיות וכמה בייביסיטריות שישמרו על הילדים. זה בהחלט פתח, רק תבינו שמדובר פה בפתח של דבר. ברגע שמשרד הבריאות מאשר 200, אז לאחר מכן אפשר גם 400 ואפשר 600, ובעזרת השם גם שלא יצטרך אותם. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה, שרה. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. שווים לעובדה שהמשטרה לא יכולה לאכוף את ההנחיות במהלך ההפגנות. נזכיר, היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט אישר לגורמי המקצוע במשרד הבריאות לגבש מתווה להפגנות, אבל דרש שהמתווה הזה לא יעוגן בתקנות, כך שהמשטרה בעצם נשארת ללא סמכויות אכיפה. איתנו פרשננו לענייני משפט, עורך הדין יוסי פוקס, שלום לך. ושלום לילת כהנה, הכתבת המשפטית של מקור ראשון. אנחנו איתך גם בעניינים משפטיים נוספים. קודם כל, פרשנות שלך, יוסי, ההחלטה הזאת של מנדלבליט, על מה היא נשענת? מה הסמכות החוקית שלו? אני אומר, היא נשענת על קרעי תרנגולת בצורה אמיתית, משום שבמדינת ישראל כל הגבלה של זכויות יסוד, כמו זכות התנועה, זכות הפולחן, נעשית על פי חוק ולמטרה ראויה, וכמו שהגבילו את התפילות בחוץ וכללו את זה בתקנות של הקורונה, היו צריכים להגביל את ההפגנות באותן הגבלות, כמו שאמרנו פה כבר לא פעם בתוכנית הזאת, בחדשות, אין הזכות להפגין ולמחות, היא לא זכות מעוגנת יותר מזכות הפולחן או התנועה במדינת ישראל. הדרך שבה זה צריך לעשות זה על פי חוק או תקנות שמאושרות על ידי הכנסת, ופה זה מה שנקרא עבירה גוררת עבירה, לצערי, של היועץ המשפטי לממשלה. תגיד, יכול להיות שבגלל שמנדלבליט נמצא בסוג של ניגוד עניינים בעניין הזה, הוא יש לו, אני לא יודעת, יגיד מי שיגיד שיש לו איזשהו אינטרס בתוך המערכת המשפטית, יש אינטרס שההפגנות האלה ימשיכו, והנה הוא ממשיך לאשר את ההפגנות. טוב, אין צל של ספק שיש, זה נראה ככה לכאורה, כי אי אפשר להסביר מבחינה משפטית מה שהוא עושה כאן, ובעצם מה הוא אומר? אני מבקש משרד הבריאות להמליץ איך לאכוף את אותה, את אותו עניין בהפגנות, אבל הוא אומר למשטרה, נכון, אתם לא תוכלו להוציא דוחות בגלל שזה לא מעוגן בתקנות. כן, אני אשמח להוסיף לדברים של יוסי. אומר היועץ המשפטי לממשלה, יש בעיה משפטית לכאורה שהממשלה תגביל את ההפגנות הללו, משום שההפגנות הללו הן נגדה. לעומת זאת, מתווה התפילות, התפילות הן לא נגד הממשלה, לכן הממשלה יכולה להחליט. בא היועץ המשפטי לממשלה ואומר, לכן המתווה הזה לא יכול לעבוד בדרך של חקיקה, גם החלטת ממשלה, גם חקיקה בכנסת. כלומר, זו הטענה המשפטית של מנדלבליט, מה הטענה שאין לה? שמעתי את הטענה הזאת, אין לה יד ורגל בשום חוק יסוד או פסיקה במדינת ישראל. למה? יש בזה היגיון. לא, היגיון יכול להיות, אבל גם תגידי, כשחק מעלה לעצמו את המשכורת, כי זה החוק קבע שהוא, אין מישהו אחר, גם בזה אין היגיון. הבינו, הממשלה היא ממשלה 365 יום בשנה, 24/7. כמו שהיא זו שמגבילה את זכות התפילה, היא צריכה להגביל את זכות ההפגנה, שהפכה להיות מדגרת קורונה בבלפור כל לילה. אוקיי, וגם שוברת את אמון הציבור. נעבור לעניינים המשפטיים הבאים. בג"ץ מחליט, בעקבות שורה של התבטאויות של הרב אליהו, להעמידו לדין. משמעתי. כן, אז העתירה הזאת היא עתירה ישנה משנת 2016, שמתנהלת בבג"ץ כבר כמה שנים. כל מיני התבטאויות של הרב שמואל אליהו, גם בנוגע, בהתייחס לקהילת הלהט"ב, גם בהתייחס לשירת נשים, גם בהתייחס כמובן למגזר הערבי. למשל, פסיקת הלכה שלו שלא למכור או להשכיר דירות לאנשים מהאוכלוסייה הערבית. העתירה הזאת היא של המרכז הרפורמי לדת. ולמעשה מה שקרה בשנת 2017, משרד המשפטים אז בראשותה של השרה אילת שקד אומר, אנחנו לא נעמיד את הרב אליהו לדין משמעתי, אלא נעשה איזושהי שיחת עברה, אין פה שום עניין של איזושהי עבירת משמעת. המרכז הרפורמי, מי שאתר, גם הצטרף אליו, כמובן הצטרפה אליו עמותת תג מאיר, אומרים, לא יכול להיות שהוא לא יעמוד לדין משמעתי, והיום מגיע פסק הדין הזה, 4 שנים אחרי שהוגשה עתירה, ואומרים השופטים,
שטיין, הנשיאה חיות והשופט עמית, כי מדובר בשיקול דעת עם פגם מהותי, גם של שרת המשפטים דאז איילת שקד, שמינתה למעשה את השופט אלכס שטיין, שכותב את פסק הדין, וגם של היועץ המשפטי לממשלה, ואומר זה... לא יכול להיות שהרב לא יעמוד לדין משמעתי, אבל השופט שטיין עושה איזושהי הבחנה בין אמירות הלכתיות של הרב שמואל אליהו כרב עיר, כן. שנושא באיזושהי משרה ציבורית, כן, הוא ממומן על ידי לבין המדינה. לבין אמירות הלכתיות? ש... כן, אמירות הלכתיות, לבין אמירות שהן בגדר פוליטי, מביאים התבטאויות קשות מאוד לכאורה של אוקיי, הרב. אוקיי, אני רוצה שיהיה לנו זמן לדבר גם על הנושא השלישי, אז בקצרה, יוסי, כן. אם אתה צריך לסנגר על ההחלטה של משרד המשפטים שלא להעמידו לדין משמעתי, מה היית צריך לעשות? לא, אני, קודם כל ודאי שלא, אגב, אין לזה תקדים, והיו התבטאויות של רבנים ראשיים, אגב, של המדינה, לא רק רבני עיר. פעמים של עובדיה יוסף והרב גורן, וזה היה בא מבחינתם מדעת תורה, ומעולם לא הגישו, לא העמידו מישהו לדין משמעתי. אבל אני רוצה לומר עוד דבר. יש טעות משפטית בסיסית בפסק הדין. השופטים מתייחסים לרב עיר כאילו הוא שייך לשירות הציבורי. צריך לומר פה לציבור, הם לא קשורים לנציבות שירות המדינה, הם לא עובדי מדינה, הם נבחרים, אני אסביר לך. מכאן משפטית, יש גוף שבוחר אותם, הגוף הזה מורכב מפוליטיקאים ברמה הארצית, נציגי ערים, נציגי רבנים. אבל אין להם נציגי... חסינות כמו רגע, חברי רגע, כנסת. רגע, חסינות זה סוגיה אחרת, לא אמרתי חסינות. אני מנסה לומר דבר אחר. הם נבחרי ציבור. זאת טעות שמי שקורא פסק הדין יכול ליפול בה. ובתור נבחרי ציבור, המעמד שלהם למי הוא דומה? לראשי עיר בעצמם. אוקיי, אגב, ואז גם מה? השכר, לצורך העניין, בוא נניח שיש, שהוא אמר דבר שהוא התבטאות פסולה גזענית וכולי. שעבירה על החוק לצורך עניין, לא. אז גם את ראש עיר, גם רגע, ראש עיר יעבור לזה. היא הנותנת, שהרי אם, הרי סגרו את התיקים הפליליים נגד הרב אליהו, זה מה שמדובר פה, מדובר פה רק על עבירות משמעתיות. אם זה המצב, והדוגמה המתאימה להשוואה זה ראשי עיר, כי גם אגב השכר של הרבנים מוצמד לשכר של ראשי עיר. אז זה כמו שלמשל מישהו יחליט להעמיד לדין את ראש עיריית תל אביב על התבטאויות קשות שהיו לו. נגד הדת ונגד דתיים, כן. להעמיד אותו לדין משמעתי, אם הייתה ועדה של משמעת, זה היה אפשר לעשות את זה, אני לא רואה בזה בעיה. אוקיי, בואו נדבר עכשיו על ההחלטה של בית המשפט להסגיר את מלכה לייפר לאוסטרליה, נשמע דברים שאומרים בפרקליטות היום בבית המשפט, הנה. זהו יום חשוב מבחינתנו לשלטון החוק, למחויבות הבינלאומית של מדינת ישראל מול אוסטרליה, ובעיקר ובמיוחד לנפגעות העבירה שם. צר לנו... על התמשכות ההליכים שנגרמה בתיק הזה, רובה ככולה מניסיונותיה של הגברת לייפר להתחזות לסובלת ממחלת נפש, ניסיונות שכשלו. כן, אז היה באמת ניסיון להשאיר אותה לרצות את עונשה כאן, אבל בסופו של דבר זה לא צריך. לא, הדבר הזה עדיין אפשרי, ברגע שהיא תועמד למשפט באוסטרליה והיא תימצא אשמה, אז היא תוכל לבקש לרצות את עונשה בישראל. אבל תשמעי, שר, אנחנו מדברים פה על מאבק של 6 שנים, של 3 אחיות, שנפגעו על ידי מלכה לייפר בעבירות מין חמורות באוסטרליה, ונלחמו במשך באמת 6 שנים, כמו שאמרנו, כמעט 70 דיונים, סיפור ארוך ומתיש, והפסיקה הזאת של השופטת לומפ, שאכן היא, שהיא בת הסגרה לאוסטרליה, מגיעה גם בעקבות ההחלטה מתחילת החודש של בית המשפט העליון, שהיא אכן קשירה לעמוד לדין, סיפור באמת כואב שסוף סוף מסתיים. תודה רבה, איילת כהנה. תודה רבה, יוסי פוקס. שנה טובה. שנה טובה. עכשיו לצרות של אחרים. הרשות הפלסטינית במשבר. סקר ברשות הפלסטינית אומר ש-80% מתושבי הרשות סבורים שהרשות מושחתת. שלום לברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. אני לא בשוק מהסקר הזה. כן, ברשות הפלסטינית יותר מכולם ברחבי העולם. מתים שכבר 2020 תעבור למאה העולם, כי הצרות נערמות על אבו מאזן. סקר שמתפרסם ממש בימים האחרונים חושף את בעיות הפנים של הרשות הפלסטינית. שימו לב לנתונים, 62% קוראים לאבו מאזן להתפטר, 63% מביעים חוסר שביעות רצון מתפקודו. כאשר הוא מתמודד מול הנייה בסקר, מול מנהיג החמאס, אבו מאזן זוכה ל-39% בלבד מול הנייה, שזוכה ל-52% תמיכה. 62% מתושבי הרשות אומרים בסקר שהרשות הפכה להיות נטל על העם הפלסטיני. 80%, כפי שאמרת, סבורים שהרשות מושחתת עד היסוד. עוד 24% אומרים כי יש בכוונתם להגר משטחי הרשות, מסיבות פנים בלבד. בהתייחס להסכמי השלום, להסכמי הנרמול, 63% מתושבי הרשות סבורים שמדובר בהסכם שהוא מהפך אזורי. זה קצת מדבר על
חילוקי הדעות בציבור בישראל בדבר עוצמתו של ההסכם. 86% רואים אותו כהסכם שמשרת את מטרותיה של ישראל. כאשר שואלים את תושבי הרשות מהו ההסכם בעיניהם, 53% מציינים שזו בגידה של הערבים בפלסטינים, עוד 78% סבורים שמצרים למעשה מוותרת על ההנהגה הפלסטינית בראשותו של אבו מאזן. כך שאנחנו רואים שלאורך זמן ישנה עלייה במדדים השליליים מבחינתו של אבו מאזן, מה שמצביע על משבר מנהיגות ועל דעיכת הרשות הפלסטינית, מעניין. לפחות בתחום הציבורי. ועוד עניין זה הסיפור של קטר. קטר מקבלת את המתווה של טראמפ בעניין הסכסוך הפלסטיני, בעצם את תוכנית המאה, זה חתיכת רעידת אדמה. נכון מאוד. לפני מספר ימים, הצהרה משותפת לקטר ולמשרד החוץ האמריקאי, ושם מופיע באחד הסעיפים שהקטרים מקבלים את חזונו של טראמפ לפתרון הסכסוך הישראלי הפלסטיני. הדבר מדליק את המערכת הפלסטינית, גינויים מפה ועד לאמירויות לגבי ההסכם הזה, אלא שמדובר בהתבטאויות שאבו מאזן שם וטו למעשה על הגינוי. הרי משפחתו של אבו מאזן חיה בקטר, הרשות הפלסטינית תלויה כעת בהלוואה כספית מהקטרים, וכך יוצא שההנהגה הפלסטינית משתיקה למעשה ביקורת, אלא שמצד שני בחמאס מצדיקים את המעורבות הקטרית. היום באחד ממאמרי המערכת למעשה כבר מדברים על הקונספירציה שמה קטר היא ולא אחרת דווקא היא מקדמת, המדינה הראשונה שמקבלת את הסכם או תוכנית המאה של הממשל האמריקאי. זו ירידת אדמה משום שקטר היא זו שתומכת בשלטון החמאס ברצועת עזה. קטר, כמו שאמרתי, היא כרגע המדינה הערבית היחידה שאולי תעניק לרשות הפלסטינית גם את הלוואת הכסף, את החמצן למעשה, לרמלה. כשנגיד קטר שונה לחלוטין מבחינת האופי שלה מאיחוד האמירויות, אם באיחוד האמירויות היה נדמה שזה בוודאי, כמעט בוודאי. מובן מאליו, קטר זה סיפור אחר לחלוטין. לכן זה מפתיע מאוד, משום שקטר כמו טורקיה הם למעשה הפטרונים של האחים המוסלמי, הם שעומדים מאחורי מה שנקרא האמירות החמאסית ברצועת עזה, למורת רוחו של אבו מאזן, אבל הנה קטר, כמו שאומר מוניר ג'אוב, אחד מדוברי הפתח, קטר קופצת על עגלת הנרמול, לא לזה חיכינו, כבר מדברים ברשות על מאוריטניה, מרוקו, אומן, בתור המדינות הבאות, זה מראה לנו את הסחף במעמד הרשות הפלסטינית, הן ביחסי חוץ, הן ביחסי פנים. את הקריסה בעצם. חד משמעי. וגם הדברים של השגריר פרידמן בישראל היום עוררו שם הרבה מאוד לא לחץ. יומן, פשוט לא יומן. רעיון שמענק השגריר פרידמן לעיתון ישראלי, המילה לא נשמטת בפרסום. ואז יוצא שהוא אומר, כביכול, אנחנו מעוניינים להחליף את אבו מאזן בדחלן. למרות שהוא אמר, איננו מעוניינים, הדבר הזה גם הוא מדריק את המערכת הפלסטינית. דחלן בעצמו מפרסם דברי גנאי, ואומר, אני אגיע, או מישהו אחר יגיע, רק באמצעות בחירות, אף שהדבר איננו נכון, הוא חושף את המתחים, את העצבים בתוך הרשות הפלסטינית, סביב משהו שאפילו לא קרה. מאוד יכול להיות שהרשות הפלסטינית תגיע לסוג של הידברות, מסע ומתן עם ישראל ממקום אחר לגמרי, בסבב הבא. יועציו של אבו מאזן כבר תקופה ארוכה לוחצים עליו, אבל הוא עדיין מתפצר בעמדתו, לא לדבר אפילו לא עם האמריקאים, גם בסקר קוראים לו לחדש את ההידברות, אבו מאזן בשלו, אבל את 2020 הוא הולך לסיים, השבוע נראה אותו באום, את 2020 הוא הולך לסיים בכישלון מהדהד. וואו, אני לא מקנה בו לבוא מהפוזיציה הזאת לאום, אבל וחפוי ראש, ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. אנחנו להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. האם אירופה גם הם בדרך לסגר שני? מספר הנדבקים ברחבי היבשת שובר שיאים. בק טו בק, אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, שלום. ערב מצוין. אז מה קורה אצלכם? המצב בפירוש לא טוב, אנחנו נמצאים בתחילתו של הגל השני, אם כי חשוב לציין שזה גל מאוד שונה מהגל הראשון שידענו כאן באירופה, מהרבה מאוד בחינות, בראש ובראשונה עדיין יש פער מאוד מאוד גדול, לא אופייני, בין מספר הנדבקים, שכפי שציינת הוא שובר שיאים במספר מדינות, לבין מספר המתים מהנגיף, שהוא עדיין מספר מאוד מאוד נמוך, רק בספרד אנחנו מתחילים לראות מספרים יותר ויותר מדאיגים של נפטרים. דבר שני, גם מבחינת חלוקת קבוצות האוכלוסייה
שנדבקות בנגיף. יש לפי כל הנתונים הרבה יותר צעירים שנוסעים, שנדבקו בנגיף בשבועות, בחודשים האחרונים, ללא ספק בגלל שרבים מהם נסעו לחופשות במדינות שונות ברחבי אירופה, ונדבקו שם, חזרו עם הנגיף. גם מערכת החינוך שווה לתפקוד? יכול להיות שזה גם מקור הדבקה? שווה בהחלט לתפקוד, ונעשים מאמצים עילאיים, הייתי אומר, למנוע כל פגיעה במערכת החינוך בכל המדינות שבהן אנחנו רואים התפשטות מאוד משמעותית של המגפה כרגע, בכלל זה ספרד, צרפת, בריטניה ואפילו גרמניה. המקום היחיד ששוקלים להטיל בו מצב חירום זה צ'כיה, אגב מדינה שבגל הראשון איכשהו יצאה לגמרי. הצ'כים הצליחו לדלג מעל הגל הראשון, בעיקר מכיוון שהם ממש בתחילת הגל הייתה להם הנחיה חד משמעית שנאכפה גם, שכולם הולכים עם מסכות. איך זה קרה שיש שם התפרצות? שוב, אנחנו מדברים על תנועת תיירות מאוד מאוד ערה בחודשי הקיץ, גם אנשים שעצרו בצ'כיה, גם אנשים שעברו בצ'כיה בדרכם למחוזות תיירות אחרים. אם אנחנו מסתכלים על המפה באירופה, קרואטיה לדוגמה, שגם היא כמעט ולא נפגעה באופן משמעותי בגל הראשון, או יוון, שתי המדינות הללו נחשבות למוקדים של גל הקורונה השני. אין שום ספק, חופשת הקיץ הייתה מבחינתה של אירופה מאוד מאוד בעייתית, היה צריך למנוע ממיליוני אירופים לנסוע לחופשות במדינות אחרות, והתוצאה היא זו שאנחנו רואים. לפי שעה, עדיין לא מדובר על שני דברים, א', לא מדובר על סגירת גבולות, ב', לא מדובר על סגל סגרים לאומיים. יש לנו בספרד, במדריד בעיקר, שהיא מובילה מבחינת מספר הנדבקים, מספר פרברים עליהם הוטל ביממה האחרונה סגר, בבריטניה במחוזות מסוימים הוטלו סגרים, אבל יש מאמץ מאוד מאוד גדול לנסות ולתחם את האזורים שבהם המגפה כבר משתוללת, מבלי לגרום לסגר לאומי. כן, טוב, אנחנו ממש לא נתנחם בצרות של אחרים, אבל אולי רק העובדה שאנחנו לא היחידים בעולם שהמגפה חזרה להשתולל, טיפ טיפה מנחם. את אלדד בק, שתהיה שנה של בריאות, תודה רבה לך. אמן ואמן. ומצטרף אלינו עכשיו פרופסור גיל פייר, סמנכ"ל המרכז הרפואי איכילוב, שלום לך. ערב טוב. אתם במלחמה, אתם בחזית של מלחמה עכשיו, זאת התחושה? אנחנו בהחלט מתמודדים עם אירוע חריג שמשפיע מאוד מאוד על הפעילות של בית החולים. אלה לא ימי שגרה עבורנו, בהחלט לא. גם סוף השבוע האחרון היה סוף שבוע קשה מאוד, בעיקר במחלקה לרפואה דחופה שלנו, המיון, במחלקות הקורונה. תקופה בהחלט לא פשוטה. כן, מנכ"ל משרד הבריאות מזהיר שיהיה צריך לרדת מביצוע טיפולים שאינם מוגדרים דחופים. תסביר לי את העניין מבחינת קיבולת של בתי החולים בכלל ושלכם בפרט. מה המשמעות? זו שאלה מאוד מאוד חשובה. בשלב הראשון של הקורונה, כפי שאתם זוכרים, עצרו את כל הפעילות האלקטיבית, הפעילות האמבולטורית של בתי החולים. אנחנו חושבים שזה דבר שאי אפשר ואסור לעשות אותו היום. החולים האלה הם חולים שצריכים טיפול, ואולי אפשר לעצור את הטיפול לזמן קצר, אבל בטווח הארוך צריך לטפל בהם, הם חולים חשובים מאוד. המטרה שלנו היא להמשיך להפעיל את בית החולים במקביל לטיפול בחולי הקורונה, אבל בהחלט יש פה טרייד-אוף. צריך להבין שהטיפול בחולי קורונה הוא דורש משאבים מיוחדים, הוא דורש צוותים מיומנים, הוא דורש צוותים שיודעים לעשות טיפול נמרץ, שמסוגלים להתמגן כמו שצריך. לא כל הרופאים והאחיות יכולים לעשות את זה מסיבות בריאותיות. לפעמים אני שומע כל מיני אנשים שאומרים בתקשורת, מה הבעיה? שיסגרו את המרפאה הזו ויפתחו את מחלקת קורונה. לא. כדי לפתוח מחלקת קורונה צריך צוות מיומן, כדי להפעיל את המיון. הצוותים שלנו מאוד עמוסים. העבודה שם היא שוחקת, העבודה ממוגנים לאורך שעות, היא עבודה קשה מאוד. אי אפשר לעשות אותה
8 שעות או 16 שעות ברצף, שככה עובדים רופאים, אז צריך יותר צוות בכל מקום, בהחלט מאתגר, בהחלט כן. לא ימי שגרה. כן. אתה מומחה לרפואה פנימית, אתה בעצם החלפת נכון. בניהול בית החולים את פרופסור גמזו. הממלא הוא פרופסור שפירה, ויחד איתו אנחנו מנהלים יחד את הקורונה בבית כן. החולים. אז כן. תגיד לי, עד כמה המראות שאתה פוגש הם באמת קשים ומזעזעים? ראיתי שמנהלת מחלקת טיפול נמרץ בשערי צדק, כתבה פוסט שאמרה שאנחנו במצב יותר קשה ממלחמת שלום הגליל, אנחנו בדרך להיות מלחמת יום הכיפורים. עד כמה המצב קשה מנקודת מבטך? קודם כל אנחנו מודאגים, אנחנו רואים את העלייה בתחלואה, את העלייה במספר החולים הקשים, אנחנו ראינו כולנו את התמונות שהגיעו בזמנו מאיטליה ומספרד ומניו יורק, ובהחלט אנחנו מודאגים. אנחנו קרובים להיות שם? אני לא אוהב... אני לא יודע אם אנחנו קרובים להיות שם, אני גם לא כל כך אוהב את השיח הזה של או שחור או לבן, התמונה היא יותר מורכבת. קורונה זו מחלה קשה, כל מי שחושב שקורונה זו עוד סתם שפעת, זו לא עוד סתם שפעת. התמותה מקורונה, התחלואה מקורונה, לא דומה לתחלואה משפעת. המחלה היא מחלה קשה, באחוז מסוים שאנחנו לא יודעים להגיד בדיוק למה הוא קורה לאנשים האלה, היא גורמת למחלה סוערת ביותר, קשה ביותר. אמנם שכיחה, המחלה הסוערת והקשה שכיחה יותר בקשישים, אבל לא רק בקשישים. יש לא מעט אנשים צעירים שראינו אותם בחולים מאוד מאוד, נזקקים לטיפול נמרץ, מחוברים לאקמו, מונשמים ומורדמים תקופה כן. ארוכה. Mm-hmm. ואנחנו יכולים לעזור לחולים האלה. חלק מהחולים האלה אחרי טיפול ממושך של שבועות חזרו לחיים. מקרה אחד מאוד ידוע, יצא פה לתקשורת שטופל באיכילוב, כן. אבל גם אחרים אנחנו מטפלים בהם, ויש כאלה שאנחנו לא מצליחים והם מתים. מדובר במחלה קשה, מחלה משמעותית. רוב הציבור עובר אותה בצורה קלה. רוב הציבור הוא מחלים ממנה נכון לעכשיו עם שאריות כאלה או אחרות שעוד לא ברורות לנו לגמרי, אבל רובם בסך הכל מחלימים והם טובים, אבל חלק מהם הם חולים קשים מאוד, והריבוי החולים, גם החולים האלה שהם לכאורה בינוניים או קלים, גם מעמיס מאוד מאוד על המערכת. כן, כן. עוד דבר שמאפיין את הקורונה זה שההחמרה במצב קורית אחרי בערך שבוע מתחילת הסימפטומים, כך שיש פה גם משהו מתעתע, אתה מתחיל עם מחלה שהיא נראית קלה, וחלק מהאנשים כעבור שבוע יהיו חולים מאוד, אחרים יחלימו. מחלה כן. חדשה יחסית, אנחנו לא מכירים אותה, אנחנו לומדים אותה תוך כדי ההתמודדות איתה, ואני מניח שגם חלק מהדברים שאנחנו עושים היום בפרספקטיבה של עוד שנה או שנתיים יסתברו לנו כדברים שאולי היה צריך לעשות אותם אחרת, אבל אנחנו עושים את המקסימום שאפשר, עוקבים אחרי הידע העדכני מכל העולם, לומדים את מה כן. שקורה לחולים שלנו, משנים את המדיניות ואת הטיפול בהתאם, ובסך הכל אני חושב שנכון לרגע זה מתמודדים היטב. כן, מה אתה אומר למי אני ש... לא, אני לא אוהב לדבר על קריסה, אבל בהחלט יש מקום לדאגה ולהיערכות למצב יותר חמור מכפי שהוא כעת. כן, דיברת על שאריות מהמחלה שאנחנו לא יודעים מה הם יהיו. אני שומעת על כך שיש כאלה שאומרים שבעוד 15-20 שנה אנחנו נראה תופעות שמתגלות פתאום שקשורות לקורונה. יש בכלל מה לעשות עם המידע הזה חוץ מלהילחץ? הדבר האחרון שצריך לעשות זה להילחץ נורא. אני חושב שלא צריך להילחץ נורא. כמו כל מחלה חדשה, אגב גם בטיפול חדש, בתרופה חדשה, מסתבר לפעמים אחרי 10 או 15 שנים שיש השפעות ארוכות טווח שלא ידענו לחזות אותן. כרגע נראה שרוב החולים עם קורונה מחלימים. אנחנו בהחלט לומדים את התופעות ארוכות הטווח שעלולות להיות לקורונה. אנחנו הקמנו פה מרפאה למחלימי קורונה, חשבנו שיהיה לה ביקוש יותר גדול ממה שיש. מה שמצביע, היעדר הביקוש מצביע על כך שכנראה אין דברים משמעותיים קשים מאוד כרגע, כן. אבל אנחנו לומדים, אנחנו שומעים את הדיווחים, אנחנו עוקבים, אני לא חושב שיש מקום לדאגה עמוקה, אני לא חושב שיש סיבה לחרדה, יש כמובן חובה עלינו, על המערכת הרפואית, לעקוב, ללמוד ולהגיב למה שאפשר, לחקור ולמצוא פתרונות לדברים שנגלה. כן. מה לדעתך צריך לעשות עכשיו? האם הצעדים שנוקטת הממשלה הם נכונים, או שצריך להחמיר בסגר או להקל? אני חושב שאחד הדברים שצריכים לקרות בכלל במדינה שלנו זה שכל אחד יעשה את תפקידו. אני חושב שפרופסור גיל פייר או כל בעל תפקיד אחר בבית חולים צריך לדאוג לבית החולים שלו, ואת מדיניות הממשלה צריכה לקבוע הממשלה על פי המלצות הפרויקטור, הצוות שלו, צוות הברומטר שיש לנו נציגות בחירה בו, פרופסור מטות. אני חושב שכל אחד צריך לעשות את תפקידו. ברור שיש עלייה בתחלואה ובמספר החולים הקשים, וצעדים שננקטים כעת צריכים להינקט.
להינקט. האם אלה בדיוק הצעדים? אני חושב שהצעדים שצריכים להינקט חייבים להתבסס על נתונים, צריך להתעקש שהם יהיו מבוססים על נתונים, כן. חייבים להתקבל על בסיס של שיקולים מקצועיים מבוססים, ולא על פי לחצים כאלה או אחרים, ובעלי התפקידים צריכים לקחת אחריות על ההחלטות שלהם, לנמק אותן, להסביר אותן לציבור, ליצור אמון, ואנחנו בבתי החולים צריכים גם ליצור אמון א' בתמונת מצב שאנחנו מציגים, כן. וב' בצעדים שאנחנו נוקטים. כן, אתה ודאי ראית את התמונות שהגיעו מבלפור במוצאי החג ובמהלך החג, שבכל זאת אנשים כן מתקהלים הרבה יותר מ-20 איש בחוץ. אתה חושב שצריך להוציא הנחיות ברורות של הממשלה, שכשאין התקהלות בחוץ, אז אין התקהלות בחוץ, ולא משנה איפה? כמו שאמרתי קודם, אני חושב שזה משהו שהממשלה, בהמלצת הצוות של פרופסור גמזו, צריכים לגבש ולהחליט. אני אבל כן רוצה להעיר שהדברים צריכים להיות ברורים. ברגע שהם לא ברורים, ברגע שהמדיניות היא לא אחידה, היא לא ברורה, היא לא מובנת לכולם, היא לא מייצרת קונצנזוס, אז רואים הרבה מאוד תופעות בשוליים. אחד הדברים שצריך ליצור זה מדיניות שהיא מנומקת, מוסברת, מקובלת, ואני מאמין שהציבור יענה לה יותר טוב. ברגע שכל דבר צבוע פוליטית, בין אם זה ההחלטה האם לאפשר תפילות בבתי הכנסת ואיך, האם לקנות את ארבעת המינים, לאפשר את שוקי ארבעת המינים, או לאפשר הפגנות, ברגע שזה צבוע בצבע שהוא לא צבע שקשור בבריאות, אז אנשים מאבדים את האמון שלהם. הייתי רוצה לראות בכל המקומות האלה, לרבות ההפגנות, התנהגות שהיא התנהגות מאוד מאוד ברורה, מוסדרת, על פי כללים ברורים שגם נאכפים על ידי המשטרה ועל ידי אחרים, אבל חייבים שהכללים האלה יהיו ברורים, מנומקים היטב. כן. אני חושב שהציבור יקבל אותם כשהם יוצגו ככאלה. כן. ברגע שיש עליהם ויכוחים בין קובעי המדיניות וקובעי המדיניות עצמם קרועים ומאשימים זה את זה בשיקולים לא עניינים, הציבור מגיב בהתאם. כן, לסיום פרופסור גילפייר, איך אתה רואה שאנחנו יוצאים מזה? זה יקרה בעקבות חיסון, או כי הנגיף יחלש לאט לאט, או שזה ממש לא נראה באופק? איך בדיוק נצא מזה, אני לא יודע. התרחישים הם כמו שאמרת, או שימצא, ואני מקווה שימצא, ויש סבירות גבוהה לזה, שימצא חיסון שיהיה אפקטיבי והוא יגמור את הפרשה. יכול להיות שתיווצר בסוף חסינות עדר. יכול להיות שהווירוס מעצמו ידעך כפי שקרה במגפות קודמות. דבר אחד אני יודע, כשמסתכלים על ההיסטוריה של מגפות, המגפה הזאת תסתיים. היא תסתיים, זה ייקח עוד כזה זמן, פחות זמן. אני מקווה שעם כמה שפחות קורבנות, זה בסוף יסתיים. צריך כרגע לעשות את הדברים הנכונים. להגן על האוכלוסיות שדורשות הגנה, לעצור את התחלואה האקסיסיבית, אבל גם ליצור דרכים ללמוד לחיות עם הקורונה עוד להרבה זמן, כי זה בוודאות לא ייגמר בחודשיים, שלושה הקרובים, ובסוף זה ייגמר, בסוף זה ייגמר, אני מאוד אופטימי, אני יודע שזה ייגמר, אני יודע שזה בסופו של דבר ייגמר טוב, אנחנו צריכים לראות שאנחנו עוברים את זה טוב, עם כמה שפחות תחלואה וכמה שפחות קורבנות. בעזרת השם ובעזרת הרופאים, תודה רבה לך, פרופסור גילפייר. תודה רבה לך, תודה. שנה טובה, חתימה טובה. שנה טובה. ועכשיו, מה חושב הציבור על ההפגנות? סקר של ערוץ 20, יחד עם מכון מאגר מוחות, מגלה ש-62% חושבים שלא צריך לאפשר הפגנות במהלך הסגר, 38% מהציבור הכללי חושב שצריך לאפשר הפגנות בסגר. טוב, זה לפחות עמדת הציבור בעניין הזה. פחות מחודשיים לבחירות בארצות הברית והכל שם נפיץ, אפילו פטירתה של שופטת בית המשפט העליון, רות ביידר גינסבורג, הפך להיות דבר שקשור למלחמות הפוליטיות איתנו בעניין הזה. קובי ברדה, מומחה לארצות הברית, שלום לך. ערב טוב. ערב טוב. אז קודם כל כמה מילים על השופטת הבאמת מיתולוגית, רות... אני אומרת, בוא נגיד קודם כל כמה מילים על השופטת המיתולוגית רות ביידר גינסבורג, שבאמת הפכה להיות לשם דבר. נכון, קודם כל יהודיה, אחת מהנשים הראשונות פורצות הדרך, סך הכל השופטת השנייה מונתה בתקופתו של קלינטון, ידועה בתור אחת מהפוסקות היותר ליברליות בבית המשפט, זכתה בשנה האחרונה לעדנה, עוד בחייה, עם שני סרטים הוליוודיים באורך מלא שנעשו עליה. באמת, אבדה גדולה גם בעולם המשפטי. זה חורג הרבה מעבר לעוד שופט שהולך לעולמו, כי היוותה סמל של ממש בחברה האמריקאית, ואבדה גדולה.
כן, RBG, מכנים אותה בתקשורת האמריקאית וברשתות החברתיות, כי היא באמת הייתה פורצת דרך, גם אימא, גם אישה, גם יהודייה, שמונתה להיות בתפקיד כל כך בכיר. סליחה, אני מתנצל, אני לא שמעתי את השאלה, אם אפשר לחזור עליה. אני אומרת שהיא הייתה פורצת דרך, גם אישה יהודייה, גם אימא, שמונתה להיות בתפקיד כל כך בכיר. אני אנסה לדבר על על הסיפור של מה שהולך להיות מבחינת העניין של של המותה של השופטת ומה הכוונות של הנשיא טראמפ לגבי הנושא הזה. הדיבר מאוד משמעותי שמתקיים כעת בארצות הברית בעצם מתייחס לנושא האם ראוי, נכון ומותר לנשיא לקראת סוף הקדנציה שלו לקדם את המינוי של שופטת. צריך לזכור שבשנת 2016, בפברואר 2016, מיץ' מקונול, יושב ראש הרוב בסנאט, היה זה שעצר את המשך המינויים, ולכן מבחינה מוסרית תוקפים אותו על עצם העובדה שהוא מתעקש להביא את המינוי בתקופה הזאת. מבחינתו של טראמפ זה לא מעניין אותו, הוא רוצה להביא את המועמדת שלו, יש בורסה לגבי נושא המועמדת שתהיה, יש כאלה שמדברים על אימי קנט פרט, שהיא קתולית אם לשבעה, סופר שמרנית, נגד נושא של הפלות, יש את ברברה לאוגה, שמגיעה מפלורידה, ממשפחה במקור שהגיעה מקובה, והנשיא אמור לתכנן בימים הקרובים להציג את המועמד שלו, המועמדת שלו, סליחה, ולהביא את זה לאישור הסנאט. כמובן שהנושא הזה גם משרת אותו חזק מאוד בתחום של המערכת בחירות עצמה. כן. מכיוון שבמקום לדבר על הקורונה, מדברים עכשיו על מינוי השופטת. כן, מינוי של שופטת שמרנית במקום השופטת שנפטרה. תודה רבה לך, קובי ברדה, שהיית איתנו. אנחנו להפסקת פרסומות, מיד אחר כך צום גדליה שהסתיים לפני שעה קלה. מה יש לו להגיד לנו כאן ועכשיו? מיד חוזרים. לפני שעה קלה הסתיים צום גדליה, יום תענית. מי היה בעצם גדליה בן אחיקם ולמה אחרי כל כך הרבה שנים אנחנו עוד זוכרים אותו? איתנו הרב חגי לונדין, רם בישיבת סדרות, שלום לך. שלום וברכה, שנה טובה. שנה טובה, אז מי הוא היה? כן, גדליה בן אחיקם היה סוג של שליט בובה, שמונה על ידי נבוכדנצר מלך בבל, המלך שהרחיב את בית המקדש הראשון, אבל השאיר פה בארץ ישראל, שארית פלטה, קבוצת יהודים תחת שלטון כאמור, שלטון פיקטיבי של מלך בשם גדליה בן אחיקם, ואותו מלך נרצח בידי יהודים. זה למעשה הטרגדיה הגדולה. עכשיו, הסיפור הוא שבתוך נשארו באמת כמה כאלה שלא הגלו אותם לבבל, הם לכאורה צריכים להיות באמת הכי בני מזל שיש, אם הצליחו להישאר במקומותם ולא הוגלו, ויש להם אפילו מנהיג, אבל הם לא הסתפקו בזה. מה קרה בעצם שהביא לרצח שלו? מה שקרה זה מה שקורה הרבה פעמים, שאנשים לא שמחים במה שיש להם. כמו שבאותו, באחרית הימים, בהמשך הדבן, אומר עזרא הסופר לאלה ששבו, מי בז ליום קטנות? הם קיבלו סוג של אוטונומיה ויכלו להמשיך, אבל רצו יותר מזה. היה להם מחשבה שיוכלו למרוד במלכות בבל באותה תקופה, דבר שלא היה רלוונטי. והדבר הזה הביא בסופו של דבר לחורבן סופי, למסמר האחרון, אם אפשר לקרוא כך, בארון הקבועה של בית המקדש הראשון. אני חושב שהימים הללו, צום גדליה, הוא נופל לנו בעיתוי מאוד מתאים. החורבן לעתים עלול להתחיל בתוכנו פנימה. כאשר המציאות היא מיוחדת, כאשר החברה היא מחוברת, למרות הקשיים ולמרות נפילות, יש עדיין גרעין שממנו אפשר לצמוח הלאה. וזה דבר שאפשר להפיק בעיקר לתקופה שלנו. עם כל האי-השוואה שצריך לציין, אנחנו לא נמצאים באותה שנאת אחים ובאותה מלחמת אחים שהייתה אז, אבל עדיין הלקח הוא לעבוד במתקיימת, לדעת יותר במקום שצריך, ומתוך כך לבנות את התקווה לעתיד. זה מסר שלקוח הישר מצום גדליה לישראל שנת 2020. כן, והרעיון הזה שאנחנו
לא לבוז ליום קטנות. יום קטנות זה יום אדיר, זה יום חג. עצם זה שאנחנו יכולים להיות ביום קטנות, שהלכנו לעבודה, שלחנו את הילדים לבית הספר, חזרנו בריאים הביתה, צריך להודות על זה, ואם אנחנו לא רואים את הדבר הזה, אז באמת חלילה, במקרה הקיצוני, כמו שקרה בימי גדליה בן אחיקם, זה מגיע לקיצוניות רעה. אני חושב שאפשר גם לשמוח, לא רק שאנחנו יכולים לשלוח ילדים לבית ספר, שאנחנו חיים במדינה ריבונית, עם כל הבעיות, כל אחד מאיתנו יש יחס לממשלה ולהחלטות שלה, אנחנו חיים בתקופה מאושרת, התקופה המאושרת ביותר בתולדות העם היהודי. זה אפילו לא יום קטנות, זה יום גדלות. כן. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת שפל, אבל אני חושב שהדבר נוסף שאפשר ללמוד צום גדליה, שתמיד אפשר לצמוח. גם מרגעי החורבן, גם מרגעי השפל, בסופו של דבר התקווה זורחת, ואנחנו עוברים הכל, גם חורבנות גדולים וגם מצבים מאתגרים כמו שאנחנו נמצאים היום. כן, ונקווה באמת שהשנה תימנע מגפה מנחלתנו. הרב חגי לונדין, רם בישיבת שדרות, תודה רבה ושתהיה שנה טובה ומתוקה. שנה טובה. תחזית מזג האוויר לסיום, מחר יהיה מעונן חלקית עד בהיר ללא שינוי ניכר בטמפרטורות. ביום רביעי תחול ירידה קלה בטמפרטורות, בשעות הבוקר ייתכנו אפילו טפטופים לאורך החוף, בהמשך השבוע ללא שינוי ניכר. עד כאן החדשות לערב, מיד אחרינו הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.